קריאת ים, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן. בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. כמה כיף להיות פה בקריאת ים בתוך ימים בודדים. פעם שנייה, כן ירבו. היום ככה בשיעור שאני הכנתי, נדבר על איזושהי מעלה, על איזושהי מידה, על איזשהו חוסר בנושא אחד בתורה הקדושה, שצריך מאוד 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 להיזהר מזה. ומי שלא נזהר מזה, נופל בגלל זה. והתורה היא ללמוד אותה, אנחנו צריכים ללמוד ממנה, אנחנו חייבים, ולהסיק מסקנות, לא ליפול במה שנפלו בקודמים. אומר בעל המחבר אורחות צדיקים, שער ה-14, שער הקינה. אומר בעל אורחות צדיקים, הקינה היא ענף מן הכעס. ככה אומר הרשב"ג, אומר, מה זו מידה, מידת הכעס? מה זו מידת הכעס? מה זה ענף? הקינה היא ענף מן הכעס. מה זה מידת הכעס? מידת הכעס בעצם היא המידה הכי גרועה שיש באדם, וכולם נופלים בזה. מי שאומר פה שהוא לא נופל בכעס, וואלה, מלאך שיברך אותי. אני לא מכיר מישהו שלא נופל בכעס, מכילה. אם אתם קיימים כאלה כאן יושבים שלא נופלים בכעס, אשריכם מקנה בכם. אומר לכם את האמת, אני בשר ודם, אנושי אני לא מלאך, אני לא עומד על רגל אחת כל היום ברוך השם, אני בשר ודם, נופלים בכעס. עכשיו זה יכול להיות כעס שמי שלמד את שער, נושא הכעס יודע, יש כעס שהוא טוב, יש כעס שהוא רע, רוב הכעסים הם רעים, ורוב הכעסים הרעים מובילים אותנו למחלות ולחולאים קשים. כי כעס בעצם, כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. שום דבר טוב לא יוצא מכעס. אדם עושה פעולה מתוך כעס, ברור שהוא ייפול בו. אדם עושה משהו מתוך כעס, ברור שהוא ייפול בו. אדם פועל מתוך כעס, ברור שהוא ישלם עליו. כל דבר בעולם, אתה יכול לעשות ויכוח עם מישהו, נפלת לכעס, אתה יכול להגיע לשאול תחתיות. איך אנשים מגיעים לרצח אחד של השני? הוא כועס, מרוב הכעס שהוא כועס עליו, הוא לא רואה ממטר. אדם שכועס, מה הוא נהיה? אדמוני, הוא נהיה אדום. למה הוא נהיה אדום? כי אדם עכשיו שולט בו, הוא יכול להגיע למצב של דמים, מרוב הכעס. אז מי שקצת למד על מידת הכעס, כמה הקדוש ברוך הוא מגנה את המידה הזאת, כמה הקדוש ברוך הוא לא, כמעט ולא משבח בה, מלבד הכעסנים על עוברי עבירה. מלבד אלה שכועסים על אלה שמחר יאנשו בעקבות המעשים הרעים שלהם. למשל, אם אני אוהב אותך ואתה עושה מעשה לא טוב, אז אני מאיר לך, אני רואה שאתה לא לומד, אני כועס עליך. למה אני כועס עליך? לא כי אני שונא אותך. אני כועס עליך כי אני יודע שמחר אתה תשלם על זה. בגלל שאני לא רוצה שתשלם על זה, אז זה כעס שמותר לפי התורה, לא להרביץ לך על זה. אבל אני כועס עליך, תראה מה אתה עושה אחי. אז כן, מי שלמד אורחות צדיקים, אנחנו לא עומדים על מידת הכעס. למה אני מביא על העניין הזה? כי אורחות צדיקים בשער הקינה, תראו איך הוא מתחיל. הקינה היא ענף מן הכעס. זאת אומרת, רגע, הכעס הוא גזע. הוא איזה שורש של משהו. זאת אומרת, אדם לא מקנה אם לא היה לפני זה כעס. שוב. הקינה היא ענף מן הכעס. אם יש ענף, מה יש לענף, מה יש לפני הענפים? גזע. לגזע יש שורש. לצורך העניין, שיש לאדם קנאה, הקינה נובעת מאיזשהו כעס. ואם אנחנו כל כך פירקנו בשיעורים קודמים שלי את המידה המגונה כעס, תבינו שהכעס הזה מוביל לא רק לרצח כמו שפה נתתי דוגמה. אז אם ניקח בצד השלילי את מידת הכעס, אני רוצה לומר לכם שמרוב כעסים בעלים ונשים רצחו אחד את השני, מרוב כעסים אחים פירקו אחד את השני, מרוב כעס אנשים שברו דברים אחד על השני, מרוב כעס אנשים עשו מעשים אוי ואבוי, מרוב כעס אנשים מתו מדום לב, מרוב כעס אנשים קיבלו אירוע מוחי. כשאדם מתחיל לכעוס, תדעו, זה לא המידה שלנו, כן? אני נוגע בזה ככה, איך אומרים, בלי כוונה, כי כתוב פה. כשאדם, רבי שי, מתחיל לכעוס,
כל מיני גיהנום שולטים בו, הוא כבר לא הוא. לפעמים אתה אומר בן אדם, תראו, הוא נורמל, אתה מדבר איתו, אני אומר לכם, יש אנשים שיכולים להוציא אותך מדעתך, כן? ואתם מכירים כאלה בחיים, אני מאמין. אחד זה בטח אשתו, השני זה חבר שלו, השלישית זה בעלה, אחד זה לא יודע מי, יש כאלה, הורים שמוציאים את האדם, את הילד מדעתו. יש הורים שהילד מוציא אותם מדעתם. לא עכשיו, בסדר? בעזרת השם. כן, בסוף. זאת אומרת, בחיים יש לנו ניסיון גדול, וזה ניסיון הכעס. ומי שנפל בכעס, יודע שהמילים שהוא מוציא מתוך כעס, זה לא משהו תכנן להוציא. הוא לא חלם להוציא אותם. שתבינו, רוב ספרי המוסר של העם היהודי, מדברים בגנות הכעס 100%. זאת אומרת, בודדים, וכמובן על כל מידה, גם אם השופט לא יהיה קצת אכזרי, והוא יהיה רק רחמן, אז הוא ישחרר רוצח סדרתי. גם שופט צריך קצת מידה הפוכה מהמידה הטובה שזה רחמנות, צריך קצת אכזריות. גם בכעס, כמו שאסור שיהיה בנו כעס, יש כעס שהוא טוב, כמו שאמרתי על האח שלי שעושה טעות ואני לא רוצה שהוא יטעה, אני כועס עליו שהוא טועה. או יש עוד כעס טוב, שזה כעס הפנים. שאתה מראה לילד שלך שאתה כועס על מה שהוא עשה, ואתה רותח עליו, ואתה בפנים רגוע. זה כעס טוב. זה נקרא כעס הפנים. זאת אומרת, בכל מידה ביהדות, גם דמים. דמים זה דבר טוב שיש רצון באדם לדמים. אז יש אחד אוהב דמים, אוהב בשר, עם קצת דם. יש אחד, אני לא יודע, יש אחד אוהב להיות מועל, הוא אוהב דמים. יש אחד רוצה להיות שוחט, כי הוא אוהב דמים. אבל יש אחד שאוהב דמים והוא הופך להיות רוצח. הוא הופך להיות אדם שמדבר לשון הרע, שופך דמים. זאת אומרת, בכל מידה ביהדות יש לנו מוסר ללמוד מנה, שאפשר להוציא ממנה את הטוב ואת הרע. כולם אומרים לי שרחמים זה מידה טובה. ברור, אין ספר שלו, משבח את המידה הזאת. אבל לפעמים אתה מרחם כל כך הרבה על אדם מחזר, שאתה מתאכזר לעצמך. מה עשית בזה? זאת אומרת, כל מידה ומידה, קריית ים האהובים שלי, בשיעור חשוב מאוד שאני דורש פה, חשוב מאוד, לא עוד שיעור, כל מידה שתמצאו בה בתורה או בחיים שישנה באדם, יש לה צד שלילי וחיובי, יש כאלה שרוב חיובי, מעט שלילי, יש רוב שלילי, מעט חיובי. היום אנחנו קצת מדברים על צד שלילי, אז בצד השלילי אנחנו מדברים על קינה. הקינה נובעת מהשלילי ביותר שלה, שזה גזע, שזה כעס. ואני רוצה להגיד לכם, לפני שאני מסיים על הכעס, שאני מכיר אנשים טובי לב, שנפלו לכעס, ומרוב הכעס, הם לא שמו לב איזה דברים הם אמרו. הם לא שמו לב איזה פגיעה הם פגעו, שאחרי זה בדיעבד, זאת אומרת, במחשבה אחורה הוא אומר, זה לא הייתי אני. לא התכוונתי לזה. איך הגעת לזה? אומרת התורה, כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. זה כבר לא אתה. שאתה מדמיין גיהנום, מה אתה מדמיין? אש. האש באיזה צבע? אדום. איזה צבע נהיה לאדם כועס? אדום. למה? הדם שלך עולה, הדם שלך עכשיו זורם בקצב של אתה כועס, ומרוב שאתה מאבד את דמך, אתה מאבד את הרוח שלך, אתה מגיע למצב שלא חלמת שתגיע אליו, שהיית שפוי דקה לפני. לכן, מנגנון טוב לאנשים כעסנים. להתרחק ממי שמכעיס אתכם. להתרחק מאנשים שעושים לכם כעס. מאנשים שמוציאים אתכם מהדעת שלכם. יש בחור שאני מכיר אותו. ויש לו אישה רשאית. רשאית כזו לא ברא השטן. היא... אני אומר לכם, עליה ספציפית, השטן שוכן בה. עכשיו, שהוא מספר לי עליה, הוא אומר לי, הרב, אתה לא מאמין. היא מקניטה אותי, היא מוציאה אותי מדעתי, היא משבשת אותי, היא נוגעת לי בנקודות התורפה שלי. בני, אתה לא מאמין, הוא מספר לי את זה, הוא אומר, היא נוגעת לי במקומות שאני הכי רגיש בהם, היא נוגעת לי באנשים שאני הכי פגיע לגביהם, סתם דוגמה, הוא איבד אימא, ואימא, סתם דוגמה נותן, כן? והאימא שלו הייתה אחת שהייתה יצאנית. הייתה גרושה 3 פעמים, והייתה הולכת עם פלוני, והיה לה גם בן זוג ערבי. האמא שלו נפטרה. אז היא כדי להוציא אותו מדעתו, מה אומרת לו? אמא שלך. זין, וב, נון, היי. לא, אתה יצאת בדיוק כמו אמא שלך. והוא אומר לאלף פעם, תגידי לי מה שאת רוצה. לא אמא שלי.
אל דברי, זאת אישה שמתה, לא אמא שלי. ראינו מה, מו, מי, ראינו, והנקודה הרגישה אצלו זה אמא שלו. הוא אומר לי, הרב, שתבין מה היא עושה. היא הולכה איתי לבית משפט, אבל מה היא עשתה בבית משפט? היא דיברה על אמא שלי, הוציא אותי מדעתי, התחרפנתי, השתגעתי, קיללתי את אמא של אמא, של אמא שלה, גמרתי לה את אבא של אבא של אבא שלה, וקיללתי את רבי שלה, והחלתי לה שם מילים שסבתא שלה לא חלמה, ואחרי זה היא אומרת לי בשיחה, אני מדברת איתך יפה. למה אתה משתגע? אין, אתה פסיכיאטרי. עכשיו המקולבת הזאת, השטן, הוציא אותו שעתיים לפני זה מדעתו, הכינה את המקלט, עכשיו אומר לי הרב, אני מה זה בן אדם טוב, אני לא שם, אתה יודע מה היא עשתה לפני, אתה יודע, היא משמעה לכולם את ההקלטה הזו, אבל אתה יודע מה היה לפני, היא דיברה על האמא שלי ועל הדברים הכי רגישים שלי. אני אומר לו, תשמע, אני לא שמעתי מה, הוא אומר לי הרב, אני הוציא אותי מדעתי. אני רואה שהרבה מתחברים לזה פה שדבר שם, רבותיי, בואו, יש פה מלא שתייה, סוגי שתייה, קחו תשתו משהו, תירגעו גם פער עליכם, על הקירת ים, גם ככה יש פה חמומי מוח, אבל עד כדי כך יש פה... רבותיי, אני סיגלתי לעצמי משהו בשנים האחרונות, אני על עצמי, בסדר? גם אני אמרתי, בן אדם, אני לא יוצא מן הכלל, בטח לא ב... אני סיגלתי לעצמי משהו בשנים האחרונות, מי שעושה לי כעס, לא נמצא שם. מי שמכעיס אותי, לא שומע אותו יותר. מי שמביא אותי חס ושלום, רוצה להביא אותי לאיבוד דעת, חוסם אותו, מנתק אותו, לא, נעזר, מה אני? האנשים הטובים עם הלב הטוב נפגעים הכי הרבה. ואלה שעושים הכי הרבה טוב, יש לכם פה, תביאו לי תהילים שנייה, אני חייב לקרוא לכם משהו. תביאו תהילים, אתם לא תאמינו, בואו, אתם לא יודע, איזה שיעור יוצא פה, היה משתבח שם עולה, תביאו לי רגע. תודה מותק, השם יעבדו חעמים. בואו, תשמעו, אתם יודעים, אני איזה שיעור שאני מכין אותו, תגובה לאיזה כלב אחד, אבל זה לא השיעור להיום, וזה בכלל תגובה להרבה אנשים שהם גם כנראה אוהבים כלבים. זה שיעור שאני מכין אותו, הוא לא להיום, אבל זה שיעור שאני מכין אותו בארוכות הולך לדבר עליו, לפרש מזמור, מזמור 109, מזמור קופטט בתהילים. אנשים פעמים שואלים, למה אתה מדבר ככה? למה אתה מאחל ככה? למה אתה אומר ככה? אני אומר, אני לא מאחל ולא מדבר ולא... מה? דוד המלך מקובל עליך? אומר לי, כן. בואו תשמעו משהו של דוד המלך. אתם לא תאמינו, אנשים גומרים ספרי תהילים. היא צדקת, היא כל שבת גומרת תהילים. וואו. לעילוי נשמע את אבא שלה. אבא שלך מת ממך על מה שאת מתנהגת, אבל בואו נשמע. בואו תשמעו, מזמור קופטט בתהילים. למנצח לדוד מזמור. אלוהי תהילתי, אל תחרש, אל תחרש. אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, אבא, אתה אלוהי התהילה שלי. אני מעלל אותך ומשבח אותך בכל מקום. אני מזכה אותך, אני מקרב אנשים אליך, אני אוהב אותך, אני עובד אותך. אל תחריש אוזניים, אל תאטום את האוזניים, מה שאני עכשיו מדבר איתך. יש לזה הרבה פירושים, אבל אני בקצרה מביא לכם את דוד המלך, הצדיק, קבר דוד, דוד המלך, תהילים, דוד מלך ישראל חי וקיים, דד, רבנו ומורנו, ומלך המשיח, משיח בן דוד. כי פי רשע ופי מרמה עליי פתחו. אומר דוד המלך, רשעים ורמאים ואנשי מרמה פותחים עליי. דיברו איתי לשון שקר, מדברים עליי שקרים, ממציאים עליי המצאות שלא היו ולא נבראו. מכפישים אותי, מדברים עליי. ודברי שנאה סבבוני וילחמוני חינם. הם לא רק מדברים ופותחים עליי ואומרים עליי דברים שלא היה ולא נברא, הם גם עושים ככה שיסנאו אותי, שיחשבו עליי שעשיתי משהו כזה רע. וזה פתאום מתחילים להיות, הסובבים אותי שמאמינים שאני כזה רע.
וילחמוני חינם, נלחמים בי על סתם, לא עשיתי כלום, שום דבר רב ונלחמים בי. תחת אהבתי, הסתנוני, נתתי להם אהבה, עשיתי להם אהבה, עשיתי להם טוב, נתתי להם מהלב, עזרתי להם, לא היה להם שילמתי להם, היה חסר להם, השלמתי להם. תחת אהבתי, הסתנוני. הם מה עשו? הם הסנו אנשים עליי, הם עשו אנשים שהפכו עליי כאילו שאני השטן. עשו אנשים שיסנאו אותי עד רמה שישאירו אותי רעב, אני שאכלתי אותם. הוא אומר, ואני תפילה. יש מפרשים שאומרים, אני בכל זאת מתפלל. עם כל הקושי, אני מתפלל. יש שיגידו על קו זכות שהוא יתפלל עליהם. ויש שאומרים, ואני תפילה, שהוא לא יפסיק להתפלל, על מה בואו תשמעו. הוא ממשיך ואומר, ב-A, פה קופטט פסוק A, וישימו עליי רעה תחת טובה. אנשים שעשיתי להם טוב, מחזירים לי רע. אנשים שדיברתי עליהם טוב, מדברים עליי רע. אנשים שעשיתי איתם טובה, מחזירים לי רע. אנשים שקירבתי אותם, מזלזלים בי. אנשים שאני התאבתי איתם, מחזירים רע לי. אומר דוד המלך, וישימו עליי רעה תחת טובה. ושנאה תחת אהבתי. אני נתתי להם אהבה. השלמתי להם, נתתי להם, עזרתי להם, אהבתי, חיבקתי אותם. והם היום שונאים אותי. אלה. פה דוד המלך עוצר. הוא רק רוצה להסביר את הכאב שלו, על מה הוא מתפלל, מה הוא מאחל, וממי הוא מבקש לקיים את התורה שלו. אומר דוד המלך, אפקד עליו רשע. תפקיד עליו אנשים רשעים, על אנשים כאלה. על משיבי רעה תחת טובה, על הכפויי טובה האלה, על השטנים האלה, על אלה שפתחו ודיברו והרסו אנשים בישראל, גמרו אנשים בישראל על כלום, על ההפך הנכון. אומר, אפקד עליו רשע, שים עליו, כמו שאתה אומר, לך תפקיד כסף. אז אתה הולך, למה? תפקיד לי, אני צריך שתפקיד לי. מה עשיתי לך? הפקדתי לך. אומר דוד המלך, אפקד עליו רשע, תפקיד לו רשע, שיהיה לו רשע סביבו, שיהיה לו מישהו שיגמור אותו. אומר, ושטן יעמוד על ימינו. ועכשיו מצד ימין שלו, היועצים שלו, הקרובים שלו, הם יהיו השטן הכי גדול שלו. הם לא רצו אחד טוב כמוני, לכלכו עליי, הפילו עליי. אתה תשים עליו רשע, ושטן יעמוד לימינו. כל מה שהוא יעשה זה השטן יכוון אותו. עכשיו הוא יעשה איזה פעולה לא טובה, השטן מכוון אותו. הוא עכשיו הולך לעשות משהו, מהלך כזה, איכס, שכולם יסנאו אותו, הוא לא שם לב מה הוא עושה, הוא עיוור. למה? השטן יכוון אותו. תראה מה דוד המלך מבקש. בישפתו יצא רשע, ותפילתו תהיה לחטאה. המשפטים שלו, במשפטים שלו יוציאו אותו רשע. ישפטו אותו להיות לרשע. ותפילתו תהיה לחטאה. כל מה שהוא יתפלל הוא יחטיא. כמו אדם עכשיו בא לבעוט פנדל. הכניס גול, הכניס. החטיא, החטיא. יגמרו אותו. שתפילתו תהיה חטאה, שהוא יחטיא את התפילה שלו. יהיו ימיו מעטים, שלא יחיה, שלא יאריך ימים. פקודתו ייקח אחר. כל מה שהוא אסף, כל מה שהוא גזל, כל מה שהוא לקח במרמה, כל מה שהוא תחמן, כל מה שהוא שיקר, כל מה שהוא אגר ואגר ואגר, יבוא מישהו ייקח לו את זה. יהיו בניו יתומים. ואשתו אלמנה. אתם לא מאמינים מה דוד המלך פה מדבר. זה מזמור שנכת אותו בעריכות. הוא אומר, עד כדי שיהיה אחריתו לאחרית, לאחרית, בדור אחר, ימח שימם, אומר דוד המלך על האנשים האלה. יש אנשים, זה מזמור שאני אביא אותו בארוכות, בפירושים יפים. יש אנשים יפי נפש, יש אנשים שהם לא יודעים על מי אפשר מה להגיד. הם לא מבינים כמה התורה שלנו, זה לא איך שהם מסתכלים על זה, על קו זכות כל היום. והכל זכות, והכל זכות. רבותיי, זה תורת ישו. יש לנו תורת ישראל קודש. ותורת ישראל קודש צריך ללמוד בדבר, יסוד מאוד מאוד חשוב וגדול.
בחיים שלנו צריך לדעת דבר מאוד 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 חשוב. אל תהיו במקומות שמכעיסים אתכם. אל תהיו סביב אנשים שמכעיסים אתכם. אל תדברו עם אנשים שגורמים לכם לכעס. אל תתחברו לכעסנים. כל מה שקשור לכעס, תתנתקו. תאמינו לי, זה שווה כל סכום בעולם. זה שווה כל דבר בעולם, כי אנשים כאלה יגמרו לכם, יוציאו אתכם מהעולם הזה. אתם תגיעו למצב של פת לחם, לבאר שחת, לאזוקים בסורג ובריח. כי כעס גומר את כל הדברים הטובים שעדיין נשארו בחיים. ומי שכועס, אומר אורחות צדיקים, הקנאה היא ענף מן הכעס. מתי לאדם יש קנאה? מתי שאדם ודאי כועס. יכול להיות אדם שכועס ולא מקנה. אבל אם הוא מקנה, בטוח שהוא כועס. עוד פעם, יכול להיות אדם שהוא כועס. למה? דוד המלך קנאה? היה לו קנאה? דוד המלך קנאה למישהו? דוד המלך אמר, חבל שלא נולדתי שם, הוא לא הייתי במקומו? לא. אבל תראו את המזמור הזה. כמה דוד המלך לא נשאר חייו. תראו מי שילמד את המזמור. הרבה לומדים קופטט, אבל לא לומדים אותו כמו שצריך ללמוד אותו. כנראה לא יודעים איזה תורה הם לומדים, אבל צריך ללמוד. תהילים, אמר כבר רבי דניאל פריש, בעל הביאור מתוק מדבש, כותב, תהילים זה לא לקרוא. תהילים זה לא להתפלל. תהילים זה ללמוד. צריך ללמוד תהילים. אשרי מי שלומד תהילים. מי שלא יכול וגורס אשרה, אבל מי שלומד תהילים אשרה. זה כמו אנשים, הרב פינטו הביא בדור הזה ללמוד הרבה ספר דברים. המון דברים, דברים, ללמוד דברים. ואתה רואה אנשים חילוניים שחיה עם גויה וקוראת את ספר את דברים. ואני אומר לה, היה לי כזו סיטואציה, לא שחיה עם גוי, אבל בחורה רחוקה מדעת, אבל קוראת ספר דברים כל שבת. אומר לה, את פעם קראת מה כתוב בדברים? אומרת לי, אני כל שבת עושה גם 3 פעמים ספר דברים. אומר לה, אשרייך, אבל קראת מה כתוב שם? נו מה, אני אומרת לך שאני גומרת ספר 3 פעמים בשבת. אמרתי לה, כן, אבל הבנת מה כתוב שם? לא. אמרתי לה, תביא ספר דברים. היינו בלוס אנג'לס, אצל משפחת פרץ, הזמין אותנו עם אדיר ואושרי, ואז היינו בשבת אצל אדיר המתוק, ואז היא ישבה הצדקת, ישבה בשולחן בסוף שמה, ואז אמרתי, תביא את ספר דברים, ואז פתח ספר דברים, ואמרתי לה שם איזה פסוק. אמרתי לה, ראית מה כתוב פה? מה, זה מה שכתוב? אמרתי לה, את גומרת כל שבת 3 פעמים ספר דברים, ואת לא ראית שזה כתוב? את יודעת מה הפירוש של הפסוק הזה? היא מלא ואבאלה. אמרתי רק שאני לא אפסיק אותך מלקרוא ספר דברים, כן? תמשיכי לקרוא ספר דברים, רק תביני מה כתוב שם. אז רבותיי, לא כל מי שכועס מקנה, אבל מי שמקנה, בטוח כועס. בסדר? הקנאה היא ענף מן הכעס, והן אדם נמלט ממנה. אי אפשר להימלט מזה. אי אפשר לא לקנות. החיים, אתה סביב הקנאה. אז מה, כולנו קנאים? תשמעו. כי אנחנו רואים אשר כל בני אדם נמשכים איש אחר רעהו. תראו איך העולם פועל. אני אקח את אחד ממזמני השיעורים, בסדר? סתם אני לא יודע מה איזה שעון יש לו ביד. למה הוא שם את השעון הזה ביד? כי יש איזה מישהו ששם את השעון הזה ביד. ולמה הוא שם דווקא את החולצה הזאת של גנד? מי שילם לך מישהו שתשים גנט? לא. התחנן שתשים גנט? לא. אמר לו, בוא תהיה פרזנטור שלי? לא. למה אתה שם גנט? כי יש הרבה אנשים שאומרים לך, זה איכות טובה, מה, זה מותג? אז אתה אומר, וואלה, אם זה מותג, גם אני אשים גנט. זאת אומרת, אני עכשיו אתן לך חולצה שנקראת צ'יפי. לא תשים. למה? אתה לא נהיה מותגים. למה לא? אבל מה זה צ'יפי? לא שמעתי צ'יפי. אם אני אראה מישהו שם צ'יפי, אני אחשוב על זה. זאת אומרת, אחרי מי אתה הולך? אחרי מה שאנשים עושים. אנחנו בני אדם נגררים. אומר אורחות צדיקים, אין אדם נמלט מהקינה. כולנו פה איזשהו קנאים. עכשיו, יש קינה גם טובה, יש קינה גם רע. תכף נעבור על זה, אם נספיק. אבל מה? כולנו יש בנו איזשהו קנאה מסוימת. למשל, קנאה טובה. מה זה קנאה טובה? כן, אבל יש קנאה טובה. אני רגע רוצה ללכת לא לקו התורני.
קנאת סופרים זה החבר שלך במעלה רוחנית גבוהה, ואתה רוצה להיות גם כמו. זה קנאת סופרים, זה דבר ענק. אני מדבר איתכם על קנאה יומיומית. למשל, סתם לצורך העניין. יש בחור שיש לו אישה, נשוי כבר 20 שנה, זאת השתבח שמו לעד, הבישולים שהיא מבשלת זה בעלה מבשל. היא לא מבשלת, היא לא אוהבת מטבח, לא מתחברת, והוא מאוד אוהב מטעמים של בית. אז יום אחד הוא בא לחבר שלו הביתה, והוא תואם מטעמים טעימים. הוא בא אחרי שבוע, תואם עוד פעם מטעמים טעימים. הוא בא אחרי שבועיים, אומר, מה זה? אני מקנה בך. הוא לא מקנה בו חס שלום כי הוא רוצה את מה שיש לו. הוא לא מקנה בו מרוע, הוא מקנה בו מאיזשהו קטע שתראה כמה טעים פה אצלך, אצלי הטעים זה אם טעים אני עושה לעצמי. אז הקינה הזאת היא טובה או לא? טובה. במה היא טובה? באמת היא טובה, במה היא טובה? בזה שהוא חוזר הביתה רוצה לפרק את אשתו. במה היא טובה? שהוא רוצה לבשל אותה בסיר? במה היא טובה? פרגון לחבר, כן, אבל הוא בעצמו הולך פצוע. הוא אומר, בואי נע, מה שהלוואי היה לי את מה שיש לו. אני אצלי הבית, אם אני אוכל משהו טעים, זה רק בטייקאווי שהבאתי. לא נכון. יש ילדים, לא עלינו, שלא תדעו, אתם לא יודעים, אני בלי משקפיים, אני גם לא זה. שלא תדעו, בני. איך קוראים לך צדיק? ארתור? זה הבן שלך? עד 120. יש לי בחור ילד, בן 9 שנים, 9, 10, שאתה לא מאמין במה הוא מקנה. עכשיו, מה תגיד, שהוא פגום בגלל זה? לא, זה טבעי. יש דברים שהם טבעיים. תכף, מי שילמד את השער הזה, הרי אני תמיד בא ללמד איזה משהו, ואחרי זה אני אומר לאנשים, לכו הביתה, תלמדו את השער הזה במלואו, עם פירושים, אתם תתענגו. אל תעצרו פה, חבל. כי תראו איזה מתוק השיעור. אני רואה גם את הפרצופים. מתוק השיעור. יהיה לכם הרבה יותר מתוק בבית, תאמינו לי. אז אני אומר לכם, אורחות צדיקים זה ספר, גם אם מר לך, הוא ימתיק לך. גם אם אתה, יש לך בעיה מסקרת, זה יהיה לך, איך קוראים הכדורים האלה? סוכרזית? זה סוכרזית. ואם אתה ממש אוהב מתוק, זה יהיה לך דבש. רק תלקק את זה בללמוד, תאמינו לי. אני, לפעמים אני מרגיש שאני לומד את זה, אני מרגיש פה אדוב, עם צנצנת דבש לידי, תאמינו לי. אה? בטח, מה? מה, אנשים לא צריכים ללמוד על מידות טובות? מה, אתם מושלמות, אבל לא עד כדי גר, בואו. בסדר, אבל לא. צדיקות, תקשיבו למעלה, תקשיבו. יש לי ילד לא עלינו, לא עלינו. ילד בן 9-10, תראו, מסכן, אני לא מאשים אותו, חס שלום. הוא מקנה מאוד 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 לחבר שלו שהוא הולך אליו הביתה, בני. במה הוא מקנה? אתם לא תאמינו מה הוא מקנה. הוא אומר, שאני הולך אליו הביתה אחרי בית ספר, אז אני רואה איך ההורים שלו מסדרים אותו, מקלחים אותו, שמים לו אוכל, מתייחסים אליו, עוזרים לו בשיעורים. אומר, ושאני מגיע הביתה, אף אחד לא נמצא שם בשבילי. ילד בן 9-10. הוא אומר, למה לי אין את מי שידאג לי? למה לי לא מחכים בבית? למה אני אין מי שישים לי אוכל חם? אז אני מדבר עם הסבתא שלו, הייתה בשיעור שלי, אישה בת איזה משהו כמו 50 ו-60. אז היא מאוד אוהבת את השיעורים שלי, והיא רצתה להביא אותו לשיעור שלי. ובשיעור שאני דיברתי, זה היה שיעור על, דיברתי על מעלת השלום, בין אדם לחברו וכדומה. אז הוא ילד, הוא לא כל כך הקשיב והאזין לשיעור, אבל הוא, היא אמרה, תספר לרב, והוא פתח בפניי. אז אמרתי לו, תראה, זה בסדר, זה טבעי שאתה רוצה את זה. ישבת עם אבא לדבר עם אבא, ישבת עם אמא לדבר עם אמא. הוא אומר לו, אמא עסוקה, היא אומרת, אני יש לי קריירה, אתם בסופו של דבר אוכלים בזכותי, ואם לא אני, לא היה פה כלום. ואבא אומר, אם לא הייתי עובד, איך הייתי משלם את הבית והמשכנת, אתם רוצים לגור במלונה? גמרו את הילד עוד יותר. במקום לשבת עם הילד ולהסביר לו ולהשלים לו את מה שחסר לו, הם כאילו נתנו לילד להרגיש שהוא אשם בזה שההורים לו בבית. כאילו כמה הורים חולניים שבמקום לתקן, כן, במקום לתקן את העוול, הם מוסיפים עוון על פשע. זה טירוף אחד גדול. אבל לא למדו תורה, לא למדו תורה. מה? לא למדו תורה. הסיבה היחידה, היא כי לא למדו תורה. לצערי, לא למדו תורה. מי שלא לומד תורה, אתם יודעים, יש פסוק במשלי,
בדלת א', והפסוק בפרק ד' במשלי אומר ככה. אני אקריא לכם את זה, אני בדיוק מכין שיעור על זה. הפסוק אומר ככה. שימעו בנים מוסר, אב, והקשיבו לדעת בינה. ממשיך וכותב, כי לקח טוב נתתי לכם תורתי, אל תעזובו. מה הכוונה של שלמה המלך בספר משלי ד' א' וב'? אומר שלמה המלך, אני רוצה לתת לכם חיים. אבא שבשמיים רוצה להביא לנו חיים. רוצה להטיב איתנו. רוצה, איך אומרים, לצ'פר אותנו. רוצה להטיב, להרבות לנו, להחכים אותנו, לשמח אותנו, לחבק אותנו, לחמם אותנו, לעשות לנו רק טוב. מה? אומר, תורתי, אל תעזורו. לקח טוב נתתי לכם. מה זה לקח טוב? איך אומרים בעבודה, אחרי שחינכו איזה עובד אחד שלא היה מגיע בזמן, מה אומרים? לימדתי אותו לקח. הוא לא יהיה אחר יותר. מי לימדתי אותו לקח, זהו. אתם תראו אותו אחרי היום, הוא למד את הלקח שלו. אחרי חודשיים שהוא לא מאחר, מה אומרים? למד את הלקח. עבריינים, איך אומרים? פתח את הפה, הוא ישלם. הוא כנוס. הוא כנס אותו. אחרי שהוא כנס אותו והוא שילם ופיצצו אותו, מה אומר? רק ככה לומדים לקח. הוא יכול לדבר עוד פעם, הוא יכול לדבר. הוא לא למד את הלקח, הוא למד את הלקח. למה הוא למד את הלקח? למה? כי לימדו אותו לקח. אומר שלמה המלך, לקח טוב נתתי לכם, בוא נלמד לכם לקח. מה? תורתי? אל תעזובו. יום רביעי הייתי פה בשיעור תורה. שיעור היה לרפואה, להצלחה, לעילוי נשמת. אחד מהם היה ילד שלפני חודש ושבוע תלה את עצמו בסלון. את כל הסיפור הזה אני יודע בדיעבד. ומי שארגן את השיעור זה היה עמית אחד צדיק אחד, ובני בן דוד שהוא תמיד שליח טוב לעשות טוב בישראל. השיעור הזה דרך אגב של קריאת ים יוצא היום בשעה 9 ביוטיוב שלנו. עוד שעה ו-20 יוצא השיעור הזה למי שלא היה. אתה היית, לא? או שלא? אתה היית בשיעור הקודם לפני זה. והשיעור הזה היה אחד השיעורים הטובים ביותר שאני מרגיש על עצמי שאי פעם הוצאתי מהפה שלי. ובסוף השיעור להבדיל ממכם, ישב משמאלי האבא שקבר את הילד. אתם יודעים מה הוא אמר לי? עכשיו זה ילד שבשיעורים אחרונים בקריה הוא היה אצלי בכל השיעורים. אני נכנסתי ליוטיוב אחרי שבני שלח לי תמונות שהאבא שלח שהילד היה אוהב את השיעורים שלי. ונכנסתי ראיתי שאתם לא תאמינו. לא ידעתי שילד הזה קיים בשיעור שלי, לא ידעתי מי הוא. וכל הנושא שדיברתי בשיעור, על כתיבה ועל שנה ועל כל הנושא שיעור שדיברתי, על כל העושים רע אחד לשני, ומלווים ועושים ואימורים, וכל השיעור הזה ישב הילד מצד ימין שלי, ישב הילד עם ראש מושפל כל שנייה, התחזק מהשיעור, אבל זה החזיק בדיוק 3 חודשים, 4 חודשים. לפני חודש וחצי, לא מצאו את הילד, לא ענה בטלפונים, כלום. ילד נשמה טובה שפשוט הסתבך עם העולם הזה, פשוט נגרר אחרי תאוות העולם הזה, פשוט נפל למה שקורה בעולם הזה. ואבא שלו קיבל טלפון שהוא לא עונה. יסיט את האוטובוס לכיוון הבית, עלה לכיוון הבית, הדלת נעולה, פרץ את הדלת, סכן אבא, איש מתוק, שישב איתנו אחר כך גם בסעודה שעשינו. אתם יודעים מה זה? אני לא מאחל את זה לאף אחד. אבא נכנס לסלון ורואה בן תלוי. בן תלוי עם חבל. אתם יודעים, אמרתי לו בשיעור, התקציר הזה יצא היום בשעה 2, על מי שעוקב אחרינו, יראה את התקציר הזה. שאלתי אותו, אבא, לך היה שיעור, רק אותך אני רוצה, תגיד לי, אני לא ייפגע, אמרתי לו, השיעור היה טוב, לא טוב, אני מוכן לקבל, במיוחד אף שקבר ילד, הוא לא ענה, לא ענה, לא ענה, לא ענה, לא ענה, לא ענה, ואז הוא פתח את הפה ואמר לי, ספציפית על השיעור הזה, הוא אומר, חבל שהוא לא שמע את השיעור הזה, חבל שפספסנו,
חבל שזה כבר מאוחר, חבל שלא כאן. אם הוא היה שומע את זה, אולי היה מתעורר, אולי היה משתנה, אולי הייתי מוצא אותו בסלון, קורא גמרא, אני יודע מה. אומר הקדוש ברוך הוא, רבי שי אהוב שלי, לקח טוב נתתי לכם. תורתי, אל תעזבו. נתתי לכם לקח טוב, אני רוצה לחנך אתכם. אני רוצה ליישר אתכם, אני רוצה שלא תאחרו, שלא תפסידו, שלא תפספסו, שלא תחסירו. לקח טוב נתתי לכם, מה הלקח שלי? תורתי, אל תעזובו. התורה הזאת תשמור עליכם גם בימים קשים, גם בימים שחורים, גם בימים אפלים, גם בימים של אמא לה ואבא לה. אם תשמרו עליה, אם לא תעזבו את התורה הזאת, אני מבטיח לכם, גם אם קשה לעבור, אתם תעברו את זה. כי מי שעוזב את התורה כבר לא יכול לעבור. כלום. הוא לא יכול לעבור. כי כל מה שעובר עליו, כבד עליו. התורה הזאת מקלה עלינו. לכן צריך לדעת, רבותיי, לכן צריך לדעת, אני רואה לפעמים אנשים שחיים את העולם הזה, ואני רואה אותם מסכנים, לא חיים נכון. חיים בשקר אחד גדול. הם חיים הפך מה שצריך לחיות. ואני אומר, כי הסיבה היא, כי עזבנו את התורה, והתחברו לעזבנו את התורה, פשוט נגררנו אחרי אחרים. למדנו מהם את המעשים ועשינו כמוהם. חבר הלך לפוקר? אני גם אלך לפוקר. אבל מי אמר שזה נכון? לא, תראה איך זה כיף לו, איך הוא מדבר. מי אמר לך שזה נכון? חבר נוסע לאיזה מקום? גם אני רוצה לנסוע. מי אמר לך שזה נכון? כל השפעת החזירים, פגשתי, אני באילת אהיה ביום ראשון. כבר מוצא שבת נוסע, אני יום ראשון דורש דרשה ויום שני יום שיעור מרכזי. אני נשבע לכם, אני אומר לכם את זה בשבועה. אני יצאתי עם בית המלון באילת פעם אחרונה שהייתי, נדעמתי, נקרא ליבי, ילדים מהקריות, שיעידו בפני שהם מהקריות, בני 14, 15, 16, 17, כמה היו? 14, 15. ארתור, אני מספר לך את זה וכואב לי. אתה רואה את הכוס? מים? כוס וודקה רדבול. סיגריה בצד. ילדות בנות 14 עם לבוש מינימלי. אני מדבר איתך, סליחה על מה שאני אומר לך. האישה שלי אמרה לי, רונן, אין להם לבנים על הגוף. אין להם לבנים. אין להם, אין להם, אין להם. אין. מה שאתה רואה, זה בלי ה... אין. אתה רואה את הדבר הצמוד הזה עליה? צמוד, אבל אין כלום מתחת. כאילו, הכל חשוף והכל גלוי. ואין, אין. הם כאילו יצאו עכשיו מאיזה מעשה, והם כנראה חוזרים לכן. זה דור הזה. בנות 14-15. זה מהחברה שנגררנו אחריה, שאנחנו חושבים שאם חבר היה באילת ולא היינו, סוף העולם, הפסדנו. אנחנו לא נורמליים. מי שנוסע לאילת הוא נורמלי, מי שלא, לא נורמלי. תראה מה אומר אחות צדיקים. אומר, כי אנחנו, אין אדם נמלט ממנה, כי אנחנו רואים אשר כל בני האדם נמשכים איש אחר רעהו, כי כאשר הוא רואה שחברו קונה קניין מנני העולם, הן ממיני מאכלים, הן ממיני בגדים, או בונה בית, או מאסף המון, אז הוא תורח להשיג כזה, כי הוא חושב, חברי יש לו זה, גם לי יהיה כך. חבר הלך למסעדה, וואי, איזה מסעדה, אחי, אימאלה. הוא מרגיש עכשיו, מה, אני לא הולך? מה, לי לא מגיע? מתחיל להתעצבן. למה לי אין את האפשרות? אני אשיג, יהיה לי. למה לי לא קראו? אני אלך. למה לי לא אמרו? מה, למה אני לא הלך? למה לא הייתי? הוא מתחיל לחוס. למה? כי הוא מקנה. ואז זה גומר אותו. ועד שהוא לא מגיע, הוא מרגיש שונה, הוא מרגיש חולה, הוא מרגיש חסר, הוא מרגיש פגום, הוא מרגיש דפוק. הוא היה ואני לא? הוא קנה ואני לא? איך אתם חושבים שאנשים, חברים, הסתכסכו? חבר אחד עלה, קנה, בנה. השני ניסה גם, לא צלח לו, התחיל לקנות. מרוב שהוא כועס שלא יש ולי אין, תראו לאן הגיעו. זה מה אומר אורחות צדיקים. הקינה היא ענף מן הכעס. כי מתי שאתה מתחיל לכעוס שהוא עשה ולי לא היה,
הוא לקח ואני לא לקחתי, הוא קנה ואני לא קניתי, הוא היה ואני לא הייתי, הוא יש לו ואין לי. זה, תראה, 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 כבר מתחיל לחוס. אני אמרתי לאמא שלי כל החיים, יש דבר אחד שאני מודה לך עליו, שאני בחיים שלא קניתי באנשים. אני אמרתי על הכעס, על הרבה דברים בחיים אני עובד. אני בן אדם. במיוחד שאני קפקז, יש לי הרבה על מה לעבוד. יש לי הרבה, הרבה, הרבה על מה לעבוד. החיים זה עבודת המידות. ואני אמרתי לאמא שלי 1,000 פעם תודה, שלא יודע איך יצרת את זה, איך הבאת את זה, איך זכיתי לזה, זה לא אני, זה באמת. אין לי קינה, אני לא מקנה באנשים. אין דבר כזה שיש לו, אין לו, אני יכול לגור במרתף, מרתף עם עובש. ואין לי, יש לי שמחה גדולה שלחבר שלי יש בית מלון, בית. אין לי בעיה עם זה, השם עדי. אני יכול לראות אדם מצליח ואני אפרגן לו ואני אגיד לו כמה אני שמח שהוא מצליח והלוואי שהוא יצליח יותר ממני. זה כיף שאנשים מצליחים, זה כיף לפרגן. לא יודע, אני באמת אומר לכם, חס שלום, אני לא מעיד על עצמי שום דבר טוב. אבל אני אומר תודה רבה להורים שלי שאין בי קינה. אני לא מקנה באנשים, אני לא מפריע לי שמישהו מצליח, ההפך, אני שמח שהוא מצליח. ההפך, אני כל כך רוצה שהוא יצליח. ההפך, אני אומר, אם הוא יצליח, זה הצלחה של עוד הרבה הרבה אנשים. אני לא יודע מה זה לקנה שיש לו ואין לי. אני חלמתי להיות שחקן כדורגל. חלמתי להיות. אני כבר כולם ציפו ממני שיום אחד אני אהיה, הייתי בארצות הברית וחזרתי, ומכבי חיפה ומכבי נתניה, ובני יהודה רצתה לרכוש אותי, ובא אחד בשם אריק זמיר, איש נדלן מירושלים, הציע לאבא שלי בגיל 16.5 $100,000 לכרטיס שחקן שלי. ואבא שלי לא הסכים. $100,000 בזמנו, זה שטח של חצי דונם בגבעת אולגה שהיום שווה 5 מיליון. ואבא שלי לא הסכים. ושאני גמר את הקריירה, קראתי מפסעות, לא היה משחק של אח שלי סבי שלא נסעתי אחריו ועודדתי אותו. אני לא אשכח אח שלי שחק בבית שען. זה היה לפני 16 שנים בערך, 17 שנים. אח שלי היה שחקן בית שען. הייתי נוסע אחריו לכל משחק, מעודד אותו. אם הוא יוצא החוצה, מתעצבן על המאמן שלו. אם הוא מבקש לצאת כי הוא עייף, מתעצבן עליו. אם הוא לא מביא גול, אני נותן לו בעיטות ברגליים. אני הייתי מצמן לזה שאח שלי יצליח. השם עדי, באמת, אני לא יכול לדבר בשבח של אוי ואבוי. אבל זה דבר שאני מודה לו, אני לא יודע מה, לא יודע, לא, אין לי דבר כזה שאני מקנה במישהו או למישהו. אין דבר כזה, אני לא יודע למה לקנה. ממה, מה יש לקנה? מה שמגיע לי, מגיע לי. מה ששלי, שלי. זה טבע מאוד רע באדם, כי זה מוביל אותך למקומות שאתה רק תמיד מרגיש חסר. אתה מרגיש לא שלם. אתה מרגיש למה לי אין. אתה מתחיל לשנוא אנשים, אתה כועס. אז אתה מתחיל לשנוא, למה הוא קיבל ואני לא? מה הוא עשה טוב שאני לא? ואז אתה מתחיל לכפור. ובעצם אתה מבין שהקינה מביאה אותך למצב שאתה מאבד את היהדות שלך. אתה מאבד את היהדות שלך. עכשיו התקשר לנו זוג מראשון. כל החברים קנו איזה וילה באיזה מקום בראשון. הם החליטו שגם הם קונים, לא? משהו כזה? הם החליטו שגם הם קונים. הם היו מאושרים בדירה 4 חדרים בראשון לציון. מאושרים, ארתור, מאושרים, אחי. מאושרים. אבל כולם קנו וילה, הם רצו גם וילה. היא אומרת, מאז שקנינו את הוילה, הוא לא מפסיק לעבוד. התחייבויות, חובות, אין לנו ברכה, אין לנו שקט, אין לנו שמחה בבית. היום אני מבינה, מה הייתי צריכה? היה לי כל כך טוב בדירה שלי. מה הייתי צריכה את הוילה? אז למה עשת את זה? אומרת, כולם קנו, אז אמרנו, מה, אנחנו לא. לפעמים אתה עושה דברים, לא שאתה צריך אותם, לא שאתה אוהב אותם, לא שאתה זקוק להם, לא שאתה באמת נצרק אליהם. אתה עושה אותם כמו שאומר אורחות צדיקים. כי כאשר הוא רואה שחברו קונה קניין מענייני העולם, אין ממיני מאכלים, הוא אוכל במסעדה, גם אני אלך, הוא אכל את זה, גם אני אוכל, הוא צילם את זה, גם אני רוצה, אין ממיני בגדים, הוא קנה, הוא גבוס, חייב הוא גבוס, מה, אני אקנה עכשיו ברנואר, ב-200? אוגו בוס 800, אם זה לא אוגו בוס אני לא נחשב, יא חתיכת אוגו. או בונה בית, הוא קנה, למה לי לא, יש לו, למה לי לא יהיה? יש לי בחור שאיתי, האיש לייף שלי, שלומי ראובן. הבן אדם הזה כל החיים מגיל אפס עובד, איש צבא, איש עבודה. אני בהרבה דברים מעריץ אותו, אוהב אותו מאוד. אני מהרבה אנשים, הרבה אנשים שנראה לכם אנשים פשוטים, יש לי הרצה אליהם על הדרך שהם סללו ועברו בלי שום עזרה בחיים. והאיש הזה נשוי בן פורת יוסף באושר, עם 4 ילדים צדיקים, עם אישה שאשת חי לא באמת.
והבן אדם הזה אין לו בית. יש לו בקושי אוטו משלו. והוא עובד קשה. מבוקר ועד לילה. מצאת החמה עד צאת הנשמה. עובד. אני רוצה להגיד לכם, בן פורת יוסף, בן פורת יוסף. הבן אדם הזה חי באושר יותר מהרבה אנשים שיש להם ארמון ווילה. מי צריך את זה שאין לך נחת? הוא לא עושה מה שאחרים עושים. הוא מאפשר לעצמו מה שהוא יכול לאפשר לעצמו. ואני מאחל לכולם זוגיות כמו שיש לו, ואבא כזה, וילדים מתוקים כאלה, וחבר כזה, ואיש נאמן, ואיש באמת זהב. ואתה מסתכל עליו, הוא לא אכפת לו, היית במסעדה, גם הוא לא מעניין אותו. הוא לא מקנה באנשים, הוא לא מקנה. ואתה רואה שיש לו נחת. איך הוא אמר לי, אם משהו מעצבנתי, אני מנטרל אותו. איך מנטרלים מחבל? מנטרל אותו, זה מחבל. מביא לעצבים, זה מחבל. עכשיו זה אחד שהיה מפקד בצבא, הוא יודע מה זה מחבלים. אומר לי, מה יש להתעסק? מה, חסר מחבלים בינינו? אז זה מנטרל אותו. יש לו בית שלו לבריאות. בסופו של דבר, מי צריך את הבית שהילדים גם ככה ילחמו עליו? יריבו עליו. לא ככה ארתו. אתה משאיר להם בית, בסוף הם רבים עליו, אתה מסכסך אותם בגלל הבית שהשארת. גם לא יספיק, גם על השתיים יריבו. יש לי סיפור כזה באור יהודה, הבן, החצוף, אני לא יודע אם זה בן ואם זה חצוף, אני לא יודע איך יצא לי אחד כזה, בן כזה. אמר לאבא שלו, תקשיב, אני מציע לך עצה, אם אתה רוצה להשאיר אותי פה, עצה. תחלק לי את מה שמגיע אחרי 120, תחלק לי עכשיו. אני לא צוחק. אמר לו, אתה רוצה עצה שלי כדי שאני אשאר איתך ואני עוד אכבד אותך? כדאי לך, תחלק לי עכשיו, אחרי 120, אל תחכה, תחלק לי עכשיו, כדאי לך. לכן אומר אורחות צדיקים, ככה לשיעור הזה לסיום אומר, למה הוא ככה, למה הוא מאסף ממון, למה הוא תורח להשיג, למה? כי הוא חושב, חברי יש לו זה, גם לי יהיה כך. אומר שלמה המלך בקהלת דלת, אומר, וראיתי את כל עמל ואת כל כישרון המעשה, כי היא קנאת איש מרעהו. כולם רוצים להיות כמו מישהו. כולם רוצים להשיג כי מישהו השיג. כולם רוצים לעשות מה שאחר עשה. אף אחד לא רוצה מה שלו. הוא אומר, בגלל זה יש נפילה של אנשים במצב רוח, בשמחת חיים. יש איזה מישהי, אלא זה משהו. יש לי שיחות שאני שומע, אני אומר, זה אמיתי. זה מה, זה הזיה. יש איזה מישהי אמרה לבעלה, אני לא ירגעת שלא יהיה לי בית כמו שלהם יש. למה להם יש ולי אין? אתה תשיג לי בית כזה. אני לא צוחק. הוא אומר לה, אבל אני לא מבין, מה רע לנו? לא, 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 לי רע. לי רע. לי יש. ארבעה ילדים, לה יש שניים. אם שניים יש לה שישה חדרים, אני עם ארבעה, יש לי שני חדרים. לא יהיה. לא תשיג, נתגרש. מה להבין נתגרש, תשיגי? פגרת. צריכה פסיכיאטר צמוד. היא לא רוצה מה טוב לה ויש לה, היא רוצה מה יש לחברה שלה. לכן היא נמצאת במצב שכל המדוכדכת, עצובה, פרצוף של הזיפט. כאילו שפכו עליה נפט, רק חסר לעשות איתום, שלא יחדור מים. וזה מקצת, מה זה מקצת? השם עדי, זה לא נגיונת, לא תהימה מהתהימות והנעימות והמתיקות שיש בשער הקינה. ולכו תלמדו את זה בבית. אמא לה ואבא לה, גם בלי עומר אדם. יש יותר מתוק מזה? אין יותר מתוק מזה. תראו בשיעור אחד פה, השתבח שמו לעד, קריית ים האהובים שלי. אני עוד לא סיימתי. אני אברך ברשותך. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. תראו, למדנו היום לסכם את הפתיח של אורחות צדיקים, שער הקינה, שער ה-14. למדנו היום, קודם כל, כולם ביחד, שהכעס יביא אותך לגיהנום הכי גדול. למדנו היום
הכעס זה הצרה הצרורה, זה הגזע הכי רע שיש בנו, בכולנו, כולנו. והלוואי שהיה פה אחד שטעיתי לגביו שהוא לא כעסן, מלאך צבקות, באמת, קודש קודשים, באמת השתבח שם מולד, מקנה בו. אבל לדעת שהכעס הזה אפשר לעבוד עליו, לא רק ללמוד על המידה הזאת, אלא יותר חשוב, הלכה למעשה. מה הלכה למעשה בכעס שלמדנו? להתרחק ממקומות שמכיסים אותך, מאנשים שמכיסים אותך, מאנשים שמוצאים אותך מדעתך. תחסום אותם, אל תענה להם, תעשה טובה לעצמך, לעצמך. תאמינו לי. כי כשאתה נופל לכעס, אתה יכול ליפול לאיבוד דעת, לשיגונות, לחולי בנפש, ולא פחות גרוע, לחולי בגוף. כי כל הכועס, כל מיני גהנום שולטים בו. אז קודם כל למדנו, תרחקו מהכעס, תתרחקו מכעסנים, תתרחקו מאלה שמכיסים אתכם, אחרי השיעור הזה, תנטרלו אותם. כמו מחבלים, תאמינו לי. נטרלו, אל תורידו אותם. כמו בישראל, מנטרלים, עוצרים אותם, מטפלים בבית חולים. קודם כל במחבלים. כולם ציפו, תשתנה הממשלה, יהיה פה סדר. אני צעקתי את זה בשיעורים, אין פה ימין ושמאל, הכל חרטה. יש פה אהבי דת, שונאי דת, זה מה יש פה. איך אמרו כולם? הוא יעלה, והוא יעלה, יעלה ויבוא. חרטה! נו, מה עכשיו יגידו הימנים? שבעה אנשים, מה הלכו ככה בשבת? מה עשו? הלאה, תאמינו לי. חרת, ברת, העולם הזה הפוך. תאמינו לי, נגיד למסקנה לצערי שימין הוא שמאל ושמאל הוא ימין. תאמינו לי. נו מה? נו מה? מה קרה? שלחו טילים לכאן, עוד פעם פירקו דיונות. מה קרה? נו, עשו אתמול פיגוע. נו, מה קרה? נו, איפה כל הימניים הקיצוניים, האלה עם הכיזה והבן גבי, איפה כל אלה עכשיו? נו, מה? איפה? נו, איפה הם? הם הבטיחו שאם יהיה פה טיל, תימחק עזה. הם הבטיחו שאם יהיה פה פיגוע, יימחק כל השכונה. אני זוכר את זה. ואני אמרתי, בוא נמתין. פוליטיקה זה שקר. פוליטיקאים זה שקרנים. אמר לי הרב ברוך מרזל, דע לך. אני לא רוצה להגיד מה הוא אמר לי. נו, מה? ואיפה כולם? בערב שבת העיקר להניע את האוטו בשבת. מה זה פיקוח נפש? להגיע ולהתראיין ולזה ובפועל. עזב אותך. חרת, הכל פה משחק ילדים. שחקים בנו. תאמינו לי, השם ימחה לי, אני עוד כזה. הייתי צועק שאני עם ימין, אני... אתה יודע, אנחנו אנשים... עוד בסוף נגלה, עוד בסוף נגלה שבני גן צדיק יסוד עולם, תאמינו לי. אני מפחד מזה, מפחד מלחשב על זה, אבל אתה לא. אני אומר לכם עכשיו, בתור אחד שאני ימין, ימין. אתה יודע, זה תורף מה שהולך פה. תורף. מה לעשות? רק להתפלל לקדוש ברוך הוא. רק להתפלל שהשם יציל אותנו. לכן השיעור הזה הגיע. בואו ננצל. ממי? מעצמנו, מהכעסים שלנו. תנטרלו, תנטרלו. כפרה עליכם, אני אומר לכם בתור אח שאוהב, תנטרלו, תנטרלו. תפסיקו לכעוס, כי הכעס יביא אותנו להרבה מקומות רעים. גם לגבי הקינה, כמו שדיברנו, תפסיקו לקנה. זה לא יעזור. אתה תקבל רק מה שטוב לך. השם יעשה רק מה שיטיב איתך. אל תבקש, אל תרצה מה שלא שלך ולא שייך לך. אם ישבת שם, חיים שלי זה המקום שלך. שם היה הכי כיף שתשב. למה? כי רונן יש לו קצת נטייה להסתכל לצד ימין. פחות קצת צד שמאל. אבל בסדר? אז השם רצה שאני אראה אותך יותר. עזוב, יש סיבה, הולך ליפול פה איזה טיפה ואתה רגיש לטיפות מים, יש מזגן, לא יודע מה הסיבה. במקומך, יושיבוך. את שלך ייתנו לך, בשמך יקראו לך. אתה תקבל מה שמגיע לך, אל תקנה באחרים. מה שהוא קיבל לא טוב לך. יש לי איזה בחור אחד מטומטם. תמיד אמר לי, הייתי רוצה אישה כמו שלו. מה זה אישה? לא שומעים מנה. לא שומעים אותה, לא שומעים עליה. יום אחד הוא קיבל בדיוק כזאת. הוא אמר לי, רבנו, אני חי עם בית כברות. תראו מה זאת אומרת, לא שומעים אותה, לא שומעים מנה, ולא שומעים עליה. כל היום אדם מת. זה מה שרצית. חשבתי, אומר, שזה טוב.
עזוב, תבקש תמיד מה טוב לי לקבל. לא מה יש לו אני רוצה, מה טוב לי שאני אקבל. אל תקנה. ולכו אחרי השיעור הזה, שלמדנו על הכעס ועל הקינה, לכו תלמדו תורה. תתחזקו. בדע בני, שמע בני מוסר אביך. אל תיטוש תורת אמך. לקח טוב נתתי לכם. תורתי אל תעזובו. לך תקבל נו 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 מהספרים. לך תלמד לקח שמי שעוזב תורה מפסיד בגדול בחיים. בסדר אהובים שלי? איזה כיף היה לי אתכם. דעו לכם, השיעורים בקריית ים זה שיעורים קרימינליים. אני אומר לכם. זה שיעורים עם הרבה אמוציות. יש שאלה למאמה. כן, את עשית זאת שאלה, בבקשה. אני רציתי, כן. כן. לא, אני קודם כל, אני שמעת אותך המון המון המון. זכיתי, ברוך השם. דווקא בעלי מאוד במבסוט בזה. כן? במבסוט. כל יום שאלתי, כמה סרטונים הייתם שלך? אז את אוכלת סרטים. לא, את אוכלת סרטונים, כאילו כל היום סרטונים, סרטונים זה טוב. יש כאלה רואים סדרות ורואים שטויות. את רואה סרטונים. באתי מנהריה היום. אני גאה בך, אני מודה לך שבא. סבבה לא. כן? וואלה, אז מגיע לו קפה פה. כתבה איתה, כתבה איתה. אז תגידי לו ממני תודה רבה שהוא ככה שחרר, מה? תגיד לו. באמת, מה? לא כל גבר בשעה כזו משחרר אישה טובה. גם אותי שחררו. גם אותך? אני קפקזית, כן? ואת קפקזית, את בכלל צריכה להיות יותר חונה. אז בכלל זה עוד אישה של בית, קפקזת מהבית בלילה, זה יבדע את כל הקפקזיות שלה. בגללי, מעלה אני אשם, שלא תקרוא לשלום בית, איזה כיף, איזה כיף. אני קודם כל מודה לכם שבאתם. אני גאה בכם שבאתם, תמסרו תודה לבעלים שלכם. קריית ים, כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת סוניה בת תורי אורייב, ולרפואה של כל חולי עמו ישראל, ולהצלחת כל חיילינו ואברכנו וכל הקהל הקדוש שנמצא כאן. המזמינים של הערב, איך היה השיעור? כן? תודה מותק. שתבר שמו. אני מכיר אותך מהרבה הרבה שיעורים שלי. תמשיך להגיע ולבוא. לפני שנצא ונצא מכאן, אני רוצה שלושה דברים לבקש ממכם. האחד, כל מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, לעיר שממנה הוא מגיע, לבית כנסת שבו הוא מתפלל, לבית שלו, לכל סיבה וסיבה, אירוע ואירוע, לכל נושא ונושא, להקדשה, אפשר להזמין שיעור תורה ב-052-977-1033. דבר שני, מי שרוצה לדעת מתי אני אשוב באזור שלכם, בקריות או בכל מקום שאתם גרים בו ורוצים לדעת מתי אני אהיה בעיר שלכם, אז אפשר לצלצל, אפשר לשלוח הודעה למספר 050-90-80-989 להצטרפות לקבוצת העדכונים או לערוץ הטלגרם המדהים שלנו שמעודכן תמיד בכל פלקט ופלקט. היום יצא פלקט למחר שהיה אמור להתפרסם, לא להיום, חוץ מהשיעור הזה, פלקט לעד הנסיעה למיאמי שלי ביום רביעי בעוד שבוע וחצי, על 18 שיעורים פתוחים לכל הקהל. זאת אומרת, 18 שיעורים בפלקט אחד, עם מי שרוצה להיות מותקן תמיד, שם, בערוץ הטלגרם שלנו, בחיפוש הרב רונן שאולוב, יהיה לכם ערוץ שתיכנסו, תעשו ג'וין, ואתם תהיו בפנים, או לשלוח הודעה, צרפו אותי, שם ועיר. בסדר? לא ג'וין, לא ג'וין. ג'וין, ג'וין. רבותיי, ראיתי פה אנשים כבר מחפשים בכיס את הרחוק, לא, לא. ג'וין. קהל קדוש, קריית ים. תודה רבה. איך הוא מצאנו? סך בושה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בלם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.